וידבר אדוני אל משה למור, נשום את ראש בנר ראשון גם הם, לבית אבותם, למשפחותם, מבין 30 שנה ומעלה, עד בין 50 שנה תפקוד אותם. כל הבא לסבו סבא, לעבוד עבודה באוהל מועד, זאת עבודת משפחות הגרשוני, לעבוד ולמסע, ונשאו את יריעות המשכן, ואת אוהל מועד מכסהו ומכסה התחש אשר עליו מלמעלה, ואת מסך פתח אוהל מועד, ואת קלעי החסר, ואת מסך פתח שערי חסר אשר על המשכן ועל המזבח סביב, ואת מטריהם ואת כל כלי עבודתם ואת כל אשר יעשה להם, ועבדו על פי אהרון ובניו תהיה כל עבודת בני הגרשוני לכל מסעם ולכל עבודתם. ופקדתם עליהם במשמרת את כל מסעם, זאת עבודת משפחות בני הגרשוני באוהל מועד, ומשמרתם ביד איתמר בן אהרון הכהן בני מררי, למשפחותם לבית אבותם תפקוד אותם, מבין 30 שנה ומעלה, ועד בין 50 שנה תפקדם. כל הבא לסבא לעבוד את עבודת אוהל מועד, וזאת משמרת מסעם לכל עבודתם באוהל מועד. קרשי המשכן ובריחיו ועמודיו ואדניו ועמודיהם החסר סביב ואדניהם, ויתד אותם ומטריהם לכל כליהם ולכל עבודתם. ובשמות תפקדו את כלי משמרת מסעם, זאת עבודת משפחות בני מררי לכל עבודתם באוהל מועד, ביד איתמר בן אהרון הכהן, ויפקוד משה ואהרון ונשיאי העדה את בני הקהתי למשפחותם ולבית אבותם, מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה. כל הבא לסבא לעבודה באוהל מועד, ויופקודיהם למשפחותם 2,750,000 פקודי משפחות הקהתי, כל העובד באוהל מועד, אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה.